מוקדם של מחלת האוסטאופורוזיס הוא חשוב ביותר, מכיוון שבשלבים מתקדמים יותר של המחלה, אפשרויות הטיפול והמניעה פוחתות משמעותית. בדיקות תכופות יאפשרו לזהות את המחלה בזמן ואף לעצור את התקדמותה. על כך ועוד בסרטון שלפנינו. אוסטאופורוזיס היא מחלה של ירידה בצפיפות העצם שגורמת להתפתחות של שברים. המחלה היא אסימפטומטית, זאת אומרת היא מחלה שקטה. יש אנשים שעושים את הבדיקה כתוצאה מכאבים, זה נכון לעשות את זה במצבים מסוימים, אבל זה לא אומר שזה הכאבים הם המקור, במקור מהמחלה עצמה. איך עושים את ההבחנה? עושים אותה על ידי בדיקה פשוטה שנקראת דקסה, שבודקת את צפיפות העצם בעמוד שדרת, צוואר הירך, ואז נותן את האחוז של הסידן ומה מידת הסיכון להתפתחות של שברים. יש שלושה מצבים, מצב נורמלי, מצב ביניים, או מצב של פריחת סידן עם עלייה מוגברת בשברים. השברים האופיינים למחלה הזו בעמוד שדרה ובצוואר הירך ובגביים. ולכן חשוב מאוד לעשות את ההבחנה כמה שמוקדם יותר, לפני התפתחות של השברים, וככה הטיפול יהיה יותר יעיל במצבים כאלה.